הכוחות המזוינים של ארצות הברית הם הכוחות הצבאיים שמורכבים מ6 ענפים. צבא ארצות הברית, חיל הנחתים הכוונה למרינס, חיל הים, חיל האוויר, משמר החופים וכוח החלל. המפקד העליון של הכוחות המזוינים הוא מרק מיילי. הוא המפקד ובעל דרגת הקצונה הגבוהה ביותר של הכוחות המזוינים. תפקידו הוא לגשר בין כל זרועות הצבא ולייעץ לשר ההגנה מרק אספר, שהוא משמש כיועץ הביטחון הראשי. הוא מקביל לשר הביטחון של ישראל. נשיא ארצות הברית הוא המפקד הראשי של הכוחות המזוינים, וככזה מפעיל פיקוד מבצעי עליון על כל הכוחות הצבאיים הלאומיים של ארצות הברית. בתפקיד זה לנשיא יש את הכוח לשגר, לכוון ולפקח על פעולות צבאיות, להזמין או לאשר פריסת חיילים. עם זאת, היכולת החוקתית לאשר מלחמה מוקנית אך ורק לקונגרס. דרך אגב, ארצות הברית לא יכולה לשגר טיל גרעיני בלי האישור של שר ההגנה ונשיא ארצות הברית. הכוח של ארצות הברית נחשב לחזק בעולם. התקציב הצבאי של ארצות הברית היה כ-$693 מיליארד בשנת 2019, כגבוה בעולם. לכוחות המזוינים של ארצות הברית יכולות משמעותיות, הן בהגנה והן בהקרנת כוח, בגלל התקציב הגדול שלה. והתוצאה היא טכנולוגיות מתקדמות וחזקות המאפשרות פריסה רחבה של הכוח ברחבי העולם, כולל כ-800 בסיסים צבאיים מחוץ לארצות הברית. לרשות ארצות הברית 1,400,000 אנשי שירות פעילים, 800,000 אנשי מילואים ו-750,000 עובדי ביטחון אזרחים. כל אותם אנשים מתנדבים. זאת אומרת, שירות בכוחות של ארצות הברית הוא לא חובה כמו בישראל. הפעם האחרונה שבה היה גיוס חובה לצבא ארצות הברית הייתה ב-1973. שם היא הסתיימה לקראת סוף מלחמת וייטנאם. לרשות ארצות הברית שלל מכונות מלחמה. 5,884 טנקי מערכה, 38,822 רכבים קרביים משוריינים, 950 תותחים ניידים, 795 תותחים לא ניידים, 1,197 משגרי טילים, מה שידוע אצלנו כ-MLRS, בנוסף 13,444 מטוסים, שמתוכם זה CF-18, FA-18, F-35, F-15, F-16, F-22, וזה בלי לכלול מפציצים כבדים ואת המטוס הידוע לשמצה A-10. לצי הימי 11 נוסעות מטוסים, 22 ספינות מלחמה, 67 משחטות, 8 פריגדות, 75 צוללות, 9 אוניות צער אמפיביות ו-55 ספינות ציור. הבסיסים של ארצות הברית פרוסים ביותר מ-150 מדינות ברחבי העולם, החל מאירופה, בבריטניה, עד לרומניה במזרח, במזרח התיכון מישראל עד סעודיה ובמזרח הרחוק מאפגניסטן ועד יפן. חוץ ממשימות קרביות, אנשי ארצות הברית נפרסים בדרך כלל כחלק ממשימות של שמירת שלום, סיוע באימון צבאות זרים, או שהם חלק משגרירות וביטחון קונסוליה. לאור נתונים אלה, ארצות הברית היא מעצמה. למעשה, שום כוח בעולם לא מהווה איום ממשי על ההגנה של ארצות הברית, בנוסף לכך שהיא מסוגלת לנהל מספר חזיתות בו זמנית בכל רחבי היבשות בעולם. עכשיו נעבור לפירוט של כל אחד מהענפים שמרכיבים את הכוחות המזוינים. גבירותיי ורבותיי, אני מציג בפניכם את צבא ארצות הברית. זאת הזרוע העיקרית שאחראית על פעולות יבשתיות. זה השתתף במלחמות הגדולות ביותר של ארצות הברית, החל ממלחמת האזרחים, הפלישה לנורמנדי ועד מבצע אנקונדה. מבצע זה פתח את המלחמה כנגד הטליבן באפגניסטן. המשימות העיקריות של זרוע הצבא היא לשמר את הביטחון, לספק הגנה על ארצות הברית, קהילותיה, שטחים בבעלותה וכל שטח אחר שמוחזק על ידי ארצות הברית. בקיצור, הצבא עוסק במבצעים שמתרחשים בקרקע. טירונות של חייל חי"ר נמשכת כ10 שבועות ועוד כ12 שבועות של אימון מתקדם. כעת נעבור לזרוע הבאה, זרוע הנחתים.
Many will hear the calling. Few will earn the title. United States Marine. The few, the proud, the Marines. זרוע הנחתים שאחראית לביצוע פעולות משלחת ואמפיביות עם חיל הים האמריקני. המרינס מפעיל מתקנים ביבשה ועל סיפונה של ספינות לוחמה אמפיביות ימיות ברחבי העולם. בנוסף, כמה מטייסות התעופה של הנחתים משובצות בחיל הים ופועלות באמצעות נוסעות המטוסים, מה שנותן להם את האפשרות לפרוס מרינס בכל יבשת בעולם לטווח זמן של כמה ימים. המשימות הרשמיות שלהן הן תפיסה או הגנה על בסיסים ימיים מתקדמים ופעולות יבשתיות אחרות לתמיכה במערכות ימיות, פיתוח טקטיקות וטכניקות וציוד המשמשים כוחות נחיתה אמפיביים בתיאום עם הצבא וחיל האוויר, ותפקידים אחרים במשרד ההגנה כמו להצדיע לנשיא ולהגן עליו. כל המרינס עושים את אותה הטירונות בין אם הם מיועדים ללחימה או עבודה משרדית. לטירונות שלהם קוראים בוטקמפ והיא נמשכת כ13 שבועות. אפשר להתרשם מהטירונות בסרטונים באינטרנט או בסרטים כמו ג'ארד או פול מטל ג'קט. בשביל להיות חירניק, על המרינס לעבור אימון מתקדם בבית הספר ללוחמת חי"ר שנמשכת כ59 ימים. דרך אגב, אל תתבלבלו בין חייל למרינס. חייל משרת בצבא ומרינס משרת בזרוע המרינס. חיל הים, לזה הכי הרבה ספינות, ביחד עם 336,978 ימאים, מה שהופך אותו לצי הגדול והמיומן ביותר בעולם, ביחד עם בסיסים ימיים ביבשות שונות כמו יוקוסוקה ביפן או במפרץ הפרסי בבחריין. המשימות העיקריות של חיל הים הן הכנה של הכוחות הנחוצים לצורך מבצעים ואף מלחמה כמו למשל המרינס שנעזרים בהם, סיוע לכוחות שעל הקרקע ושיתוף פעולה עם משמר החופים. טיפול שוטף בכל מה שקשור לתעופה אווירית, שזה כולל תחזוק נוסעות מטוסים, ספינות ומערכות נשק. בקיצור, שליטה ימית, הקרנת כוח והרתעה גרעינית. לזה יש כמה ממכונות המלחמה הידועות ביותר בעולם, כמו ה-USS נימיץ. נושאת מטוסים עצומת ממדים שמגיעה ל-332 מטרים, שוקלת 100,000 טון, מוגנת באמצעות מערכות נשק מהמתקדמות בעולם ומונעת על ידי אנרגיה גרעינית. על נושאת המטוסים משרתים אלפי מלאכים, והיא כוללת כל מה שנדרש כדי לקיים עיר קטנה, כולל תחנת טלוויזיה, רדיו, עיתון, בריכה, חדר כושר וכל מה שיש בבסיס מתקדם, זאת אומרת, משמשת כשדה תעופה נייד. לפרט על ספינות המלחמה האדירות שלהן ייקח זמן רב, אך בקצרה מה שמרכיב את הכוח של חיל הים שלהם זה מגוון הספינות לתקיפה, סיוע ופלישה, כמו USS בטן שמשמשת כאונייה אמפיבית שבתוכה יש רחפות ושלל סירות פלישה. Air support, and we need it now. Roll in strike package Bravo on unknown target. I authenticate Tango Whiskey in time 0300 Zulu. Attention all aircraft. This will be a danger close fire mission. Weapons, I just get a call from Falcon Ops. Who's closer to Killbox 1 Alpha? Send the Hawks, sir. Okay, send the Hawks over to Killbox 1 Alpha. It's a danger close within Switch the 300 Hawks feet. to Killbox 1 Alpha, 300 feet, danger close. Friendly's in the area. 7-man team north of Orange Smoke. Proceed Killbox 1 Alpha. Gauge hostile. Attack direction west. You're cleared hot. Strike, tell me status of all right Hog now. 1-1, Dark Star status. חיל האוויר האמריקני הוא הגדול ביותר בעולם, כשהוא שם לעצמו למטרה להיות בעל עליונות אווירית והכנת המערך כולו לצורך מלחמה אפקטיבית, באמצעות מודיעין משולב עולמי, מעקב, סיור, ניידות גלובלית ושליטה על המרחב האווירי, בעל יכולת עצמאות לביצוע מבצעים אוויריים. חיל האוויר מספק תמיכה אווירית לקרקע, בסיסים שבים ועוזר להחזיר כוחות מאזורי מלחמה. לזה יש את מכונות המלחמה האוויריות המתקדמות ביותר שיש, כמו ה-F-22 הרפטור. זהו מטוס חמקן שבלעדי רק לארצות הברית, ונחשב למטוס הטוב ביותר בעולם אי פעם. מכונות ידועות נוספות הן המפציץ החמקני B-2, ספינת התותחים האווירית AC-130 וה-A-10, אשר מספק חיפוי אווירי לכוחות רגליים. משמר החופים. משמר החופים של ארצות הברית הוא כוח צבאי להגנת החופים שלה ועל הביטחון פנים שלה, תוך כדי חיפוש, הצלה ואכיפת החוק קיימים במים הטריטוריאליים. דוגמה לעבודה שלה אפשר לראות קטע שצולם ב-2019, בו צוות במשמר החופים סיכל הברחת סמים של צוללת מדרום אמריקה.
gonna be hard to get on. Alto Tupaco! זה מתחזק כמות נרחבת של כלי שייט, החל מ-243 אוניות ציור, מחשוב, גרירה, אוניות לשבירת קרח, 1650 סירות ציור קטנות. אם זה לא מספיק, יש גם את חטיבת האוויר שמטיסה מסוקים ומטוסים. למשמר החופים יש את יחידת העילית Aviation Survival Technician. זאת יחידה שמגיבה לאירועים הקיצוניים ביותר, כמו פינוי של אנשים מים סוער, פינוי רפואי, מטוסים וכלי שייט, טבועים והוריקנים. משנות ה-80 רק 980 אנשים התקבלו ליחידה. ההכשרה נמשכת כשנה והיא כוללת אימונים מאוד תובעניים, בעיקר החלק הכי חשוב והקשה ביותר, שזה פיתוח סל יכולות בעבודה במים. והגענו לענף האחרון, כוח החלל. בתחילת דרכו נוסד כוח החלל בחיל האוויר, בשנת 1982, בשם מפקדת כוח החלל של חיל האוויר. אך בשנת 2019 נפרד מחיל האוויר ונוסד מחדש כזרוע עצמאית. משימתו של כוח החלל זה לארגן, לאמן ולצייד כוחות חלל על מנת להגן על ארצות הברית ובנות בריתה בחלל, וגם לספק יכולות חלל. בין היתר, פיתוח אנשי מקצוע בתחום החלל הצבאי, רכישת מערכות מחשוב חלל צבאיות, פיתוח דוקטרינה צבאית למען כוח החלל ועוד. לכוח החלל יש עליונות צבאית, להלן הסיבות: מודעות לתחום החלל היא מבחינה צבאית, אזרחית ומסחרית, פיקוד, שליטה ותקשורת על לוויינים ומערכות, תמיכה בחלל לפיקוד גרעיני, שזה אומר תקשורת בהפעלת או גילוי פצצות גרעיניות. זהו סוף הסרטון. במידה ונהנתם, אל תשכחו לסמן ולרשום בתגובות שאלות. אני לא פוסח על שום תגובה.